טוב, אז מה את אומרת על הפינת ליטוף שלנו פה? שזה מחרמן אותי נורא. אני לא יודעת, אני פשוט מלטף את הארנב הזה ואני מרגישה מינית משהו. אני חושבת שאני צריכה טיפול, תחום. וכל השיער הזה מזכיר לי איך לא גילחתי בבוקר. זה מתסכל אותי להגיע למצב כזה. אני מטפת ארנבת ואני מרגישה צורך לתת. שורש נתן. נתינה, נותנת, מתנים.